זהו, אני יום אחד מקבל הודעה מהחברים הרבים שלי, ערפאת חוזר לארץ על פי ההסכם. זה כבר היה 94 אני חושב, והוא חוזר לארץ ופתח, בנות פתח מזמינה אותי להצטרף אל מקבלי הפנים. כמובן קפצתי על זה, ואז ערוץ 2 טלוויזיה שמעה על זה ואמרה מדוע שלא תהיה הנציג שלנו בקבלת הפנים. אמרתי בשמחה רבה. ואז נסענו לעזה בתור שליחי העולם הזה וערוץ 2, והגענו לגבול של סיני, והיה שם מסודר יפה, מקבלי הפנים יושבים בשורות של כיסאות, והייתה במה, והייתה גם חוויה ערבית. אני יושב בשורה הראשונה, רחל ואני יושבים בשורה הראשונה, וכל הכיסאות מתמלאים, ואז באים חדשים ומקימים שורה לפנינו. אחר כך שורה לפנינו, ואנחנו במקום לשבת בשורה הראשונה יושבים בשורה עשירית או משהו. ואז יש המולה גדולה, וכולם מזנקים קדימה בסדר ערבי, וראיס בא ומקיפים אותו, מרימים אותו, ואין שום סיכוי שהוא יבוא למקום שנועד למפגש עם כמה מקבלי. אומרים, הראיס נוסע ישר לעזה, ואנחנו כולנו אחריו. ערוץ 2 שכר איזה משרד זמני לאותו יום, ועל הגג שידר אדם שאני מאוד מאוד לא אוהב אותו, והוא גם מאוד מאוד לא אוהב אותי, כך שזה בסדר. זה רוני דניאל. אז נודע לנו שערפאת נמצא במלון פלסטין על חוף הים של עזה, ונסענו, רחל ואני, והצוות של ערוץ 2 בראשות סרגוסטי, ובאים לשם, זה כבר די בערב, מאוחר בערב, ושם הבניין מוקף לא יודע, מאות, אלפים, קהל צפוף, אחד דוחף את השני, כולם נדחפים לשער של המלון. בשער עומד משמר פלסטיני, פעם ראשונה שראיתי אנשים במדים פלסטינים, וצבא השחרור הפלסטיני זה נקרא, שהיה ממוקם כל הזמן, היה קיים צבא פלסטיני רשמי שהיה קיים באמן ובירדן, ואני ממש מתלבט מה לעשות, בסוף אמרתי אין ברירה, ואני ממש נדחף בכוח, עובר את כל זה, מגיע לשער, אומר לקצין הפלסטיני, שמי כך וכך, אני ידיד של הראיס, ואני מבקש להיכנס ולהיפגש איתו, ויש פה כרטיס ביקור, אנא תביא את זה אליו. תמדתי מה יהיה המשך, אבל הוא חזר אחרי כמה דקות, הראיס מבקש להיכנס. אמרתי כן, אבל יש איתי גם אשתי וזה, בבקשה. ואז הצוות, גם רחל והצוות של
הערוץ, היו נאלצים לעבור דרך אותו נתיב ייסורים בתוך ההמון הנלהב, המשולהב, המצטופף הזה. ואני תפסתי את הזרוע של רחל, והיא אמרה לי שהיא חשבה אחר כך, אמרה לי אחר כך שהיא חשבה שאני מוציא